שלום לכולם, כאן שלומי מ-itechstore.co.il. היום אנו נסקר עבורכם את CEO Hybrid מבית מאואר, המותאם לאייפד 2. CEO מבית מאואר נחשב לנרתיק הדגל של החברה, מיוצר בעיצוב אקסקלוסיבי, מאוד מאוד יוקרתי, מגיע בעיצוב של קרבון. CEO Hybrid הוא כיסוי סטנד שמספק לנו שלוש מצבי עבודה. מצב הראשון, מצב בצורה גבוהה, מאפשר לנו לגלוש בצורה מאוד מאוד נוחה. מי שזה טיפ טיפה גבוה לו, יכול להוריד עוד מצב אחד, ואז זה הופך להיות נוח יותר. מי שגם זה גבוה בשבילו, יכול להוריד למצב הנמוך ביותר. זה מצב שנוח בשביל כתיבה, מיילים וכאלו דברים. המצב הרביעי הוא אפשרות, יש לנו כאן, אתם רואים, ידית מאוד מאוד מיוחדת, מספקת לנו להחזיק את האייפד בצורה כזו, פשוט לגלוש בצורה כזו. חשוב להראות גם שהנרתיק מספק לנו גישה נוחה לכל הכפתורים של המכשיר, כל הכפתורים והפתחים של המכשיר, כגון המצלמה, ווליום, רטט, יש לנו פה פתח עברור. זהו נרתיק CEO Hybrid מבית מאואר לאייפד 2.